שלום לכם. פרשת ניצבים היא פרשה של נאומים שסוגרים את הכללות והברכות, ובמרכזה אולי פרשת התשובה, פרשה ידועה, קצרה, לא ארוכה, אבל תומנת בחובה את עקרונות התשובה המקראים. וכשמעיינים בפרשה באופן טבעי, היא נראית המשך של פרשת הכללות והברכות, למרות שיש פרק כ"ט שמפריע באמצע, מפריד בין הדבקים. משום שכשאנחנו קוראים את פרשת התשובה, הרי שלשונה מחזירה אותנו כל הזמן אל פרק כ"ח. למשל, הביטוי והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, מחזירים אותנו אל הלשונות של הכללה והברכה בפרק כ"ח. או התיאור ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים, אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה, מחזירים אותנו אל הפסוק והפיצך אדוני בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ, והמילים מקצה הארץ ועד קצה הארץ חוזרים בפרשת התשובה. אם יהיה נדיחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם יקחך. כלומר, כשאתה קורא את פרשת התשובה, הניסוחים, המילים, אוצר המילים, מחבר אותנו כל הזמן אל פרשת הכללות והברכות, וזה ממשיך. למשל, כשכתוב אצלנו בפרשת התשובה בפרק למד פסוק ת' ואותירך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך, בפרי בטנך או בפרי בהמתך, בפרי אדמתך לטובה, הרי שאנחנו חוזרים אל תיאור הברכות ואותירך אדוני לטובה בפרי בטנך, בפרי בהמתך, בפרי אדמתך. ואפילו המילים היפהפיות, כי אסוס אדוני לסיס, כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר סס על אבותיך, הרי שמחזירים אותנו, הפסוק הזה מחזיר אותנו אל פרשת הברכות, והיה כאשר סס אדוני אליכם להטיב אתכם ולהרבות אתכם וכו' וכו', שם זה בהקשר של הכללות, עוד רגע נתייחס לעניין. כלומר, הלשונות של פרשת התשובה הם לשונות של הכללות והברכות, ודאי הפתיחה אומרת כך. ובאמת שמסתכלים רגע במבט רוחב, הרי שרואים שפרשת הכללות והברכות ממשיכה גם אחרי פרשת התשובה. כשמעיינים בהמשך של הפסוקים של פרק למד, הרי שאומר הכתוב, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ומסתיים מהקטע הזה במילים, העידות תיבחן כך בפרק למד פסוק י', היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה ובחרת בחיים. כביכול, הפרק שלנו, פרשת התשובה, נמצאת בתוך מסגרת שעניינה ברכות וכללות. כך נפתח פרק כ"ח וזה עניינו, כך מסתיים פרק למד, ופרשת התשובה נמצאת בתוכה בפנים, אבל בחוץ, כשפרק כ"ט שעוסק בכללות ובעניינים שקשורים לערבות הדדית, נמצא שם בתווך ויש לעסוק בו, אבל זה עניין לשיעור אחר. אבל ברגע שאני שם לב שפרשת התשובה אינה עומדת לעצמה, היא לא מנותקת, היא חלק מפרשיות הברכות והכללות, אבל היא בנפרד, הרי שזה יסביר לנו, ההתייחסות לעניין הזה תסביר לנו את המשמעות של הפרשה. אבל עוד לפני זה צריך לשים לב לדבר מעניין שהוא מתחיל להסביר לנו את רעיון התשובה במקרא. אמרתי שהפרשה, פרשת התשובה, מצטטת את פרשת הברכות והכללות, ושהוסיפו, של הרב סמט הוסיף עוד כמה דוגמאות יפות. למשל, כשבפרשת הכללות והברכות הפתיחה היא והיה עם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו, לשמור ולעשות כל מצוותיו, גם בפרשת התשובה ושבת אדוני אלוהיך ושמעת בקולו ככל אשר אני מצווך, או הלשון כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך מול כי תשמע בקול אדוני אלוהיך בפרשת התשובה. כלומר, הקשרים באמת מהודקים, אבל יש לשים לב לדבר מעניין, שבעצם בפרשת הברכות והכללות התמונה היא תמונה של שתי אפשרויות, שתי אופציות, יש ברכה ויש כללה ואתה בוחר. אם בחרת בחיים, הרי שכל מה שיאמר בפרשת הברכות יתקיים אצלך. ולמשל, התיאור הזה של הותירך אדוני לטובה, בפרי בטנך, פרי בהמתך, פרי אדמתך, יתקיים כי בחרת במסלול של החיים. אבל אם חס וחלילה אתה בוחר במסלול של המוות, הרי שאתה בוחר במסלול הכללה.
וממלא פסוקים רבים שעניינם כללה יבואו עליך ועל ביתך. אבל פרשת התשובה מגייסת את כל הפסוקים, הן פסוקים שעניינם ברכה והן פסוקים שעניינם כללה, היא מגייסת אותם אל הברכה שתבוא בעקבות מעשה התשובה. ולכן אין זה פלא שהפסוק שעוסק במעשה ידיך, פרי אדמתך, פרי ביתנך, נמצא בהקשר של פרשת התשובה בברכה, אבל אפילו הפסוק שפותח ענייני כללו ואומר, בעיה כאשר סס אדוני אליכם להטיב אתכם, להרבות אתכם, זה הולך להתהפך, הרי שבפרשת התשובה הכתוב חוזר אל מקומו, והמשפט ששם שימש פתיח לקללה, הופך להיות משפט עצמאי, שכל כולו ברכה. רוצה לומר שפרשת התשובה אומרת, יש בכוח התשובה להפך את מסגרת החיים. אם מסגרת החיים הבסיסית תבחר, אם אתה הולך במסלול אחד ברכה, אם אתה הולך במסלול אחד כללה, הרי שפרשת התשובה אומרת שגם אם בחרת במסלול השלילי, גם אם נכשלת, גם אם חטאת, גם אם נתקיימו בך הכללות, הרי שניתן בהינף יד של תשובה, במסלול התשובה, לחזור אל המסלול של הברכה. ושימו לב לדבר מעניין, הוא קצת מוזר, שמופיע בפרשת התשובה שלנו. הפתיחה היא, והיה כי יבואו אליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך, קצת פסוק מוזר, לכאורה התשובה נעשית בגלל הכללות, משום שעם ישראל יצא לגלות, כך מסתיימת פרשת הכללות, וכך מתחילה פרשת התשובה. פרשת הכללות מסתיימת בכללה החמורה ביותר, כך בפרק כ"ח, ושיבך אדוני מצרים באוניות בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ושפחות ואין קונה. שיבת מצרים, אבל המהופכת, אם הסיפור שלו מתחיל עם יציאת מצרים והשחרור מעבדות, הרי שהכללה האחרונה היא לשוב למצרים, כאילו כל המהלך הזה התבטל, יש ריסט או חזרה בעצם, אל הראשונות, היציאה ממצרים התבטלה, חוזרים אל מצרים, חוזרים להיות עבדים במצרים. ממילא, לכאורה פרשת התשובה ממשיכה משם, משום שהיא אומרת, ושבתה עד אדוני אלוהיך, ושב אדוני אלוהיך את שבותך, וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים, אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה. זה נראה המשך טבעי לכללה האחרונה. אם כך, מה יש לומר? והיה כי יבואו אליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה. היה צריך להיות כתוב והכללה. אבל זה נראה שמה שהכתוב מתאר לנו בפרשת התשובה, זה מסלול בעצם בשלבים. מה שתואר קודם כשתי אפשרויות, הופך להיות סיפור חיים שכולל עליות ומורדות. הגענו לארץ, מצבנו היה נהדר, אבל אז השמנו ובעטנו ויצאנו אל הגלות, והנה אנחנו שווים מן הגלות. כוחה של התשובה אם כן, בעצם לשנות ולהעביר אותנו ממסלול הכללות אל מסלול הברכות, זה כוחה של תשובה. כלומר, אם התמונה הייתה בחר בין שתי אופציות, ומה שבחרת זה יהיה גורלך, הרי שפרשת התשובה רוצה לומר, ובכל רגע, ואפילו במשבר הכי גדול, אפילו כשנגיע לדיוטה תחתונה, נוכל תמיד להפוך את סיפור חיינו, ולהפוך אותו מסיפור של כללה, לסיפור של ברכה. כשמעיינים בפרשה, מזהים כמה אלמנטים ספרותיים שמחדדים את רעיון התשובה. והאלמנט הראשון הוא המילה המנחה לשוב. היא חוזרת פה פעמים רבות. כך היא אומרת, ואשבותה אל לבביך, ושבתה עד אדוני אלוהיך, ושב אדוני אלוהיך את שבותיך, ושב וקיבצך. כשסופרים את המילה המנחה, רוב הפרשנים המודרניים נוטים לספור שבע פעמים. כך תיגאי ויוני גרוסמן ורב סמט ורבים אחרים נוהגים לספור שבע פעמים את המילה המנחה בפרק, משום שהמילה, המספר שבע הוא מספר טיפולוגי של שלמות, וממילא זה מעצים את רעיון המילה המנחה כרעיון, כמילה מכוננת של הפרשה. אבל בשביל להגיע לשבע, צריך לוותר על פעם אחת שאולי גם היא חלק מאזכורי התשובה.
ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך. ולכן אני נוטה לומר שיש 8 פעמים שורש לשוב בסיפור ולא 7. אמנם אני מוותר על המספר הטיפולוגי השלם 7, אבל אני מרוויח רווח גדול פעמיים. פעם אחת, משום שנטייתי הבסיסית היא לא להידבק ב7 או ב12, יש אפילו גישה שטוענת שמילה מנחה חייבת להופיע 7 או 12 פעמים או 10 פעמים. נטייתי היא לומר משהו הרבה יותר גמיש, הרבה יותר רך. מילה מנחה היא מילה שחוזרת פעמים רבות. פעמים רבות היא תחזור 7 או 10 או 12, אבל היא יכולה להופיע גם 6 או 8, ולא הייתי רוצה בעצם קצת להנדס את האזכורים כדי שזה יצא מספר כל כך מושלם כמו 7. אבל כאן הרווח הוא כפול ומכופל. משום שאם אני מוכן למנות את המילה, את השורש לשוב 8 פעמים, הרי שיוצא פה סוג של חלוקה מאוד יפה בין 4 פעמים שעם ישראל שם להרבה פעמים שאלוהים משיב. הפרשה משחקת ונער בין תשובת השם לבין שיבת האלוהים. שיבת העם ושיבת האלוהים. היא פותחת בתשובת העם, והשבותה אל לבביך. והיא מזכירה עכשיו את שיבת השם, ושבתה אדוני אלוהיך, ושב אדוני אלוהיך את שבותיך, ושב וקיבצך מכל העמים. ושוב היא חוזרת אל תשובת העם ואומרת, כן, ומה לשמת לבביך וכו', ואתה תשוב ושמעת בקול אדוני אלוהיך, כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב. אני חושב שהתמונה היא פה תמונה של הדדיות, תמונה של מידה כנגד מידה במובן החיובי. 4 פעמים השיבה מיוחסת לעם, ו4 פעמים השיבה מיוחסת להקדוש ברוך הוא, בבחינת שובו אליי ואשובה עליכם. נדמה לי שהרווח פה הוא בהבנה שיש בתהליך התשובה מהלך הדדי. עם ישראל מניע את התהליך, שובו אליי, ומיד הקדוש ברוך הוא שב אל עמו. יש פה איזו תנועה של התקרבות הדדית של עם ישראל לקדוש ברוך הוא, ושל הקדוש ברוך הוא אל עם ישראל. והדבר הזה נמצא באופן מאוד בולט, בתנועה של הרצו ושוב בין תשובת העם לתשובת השם, ובמספר הכולל של 8 פעמים לשון תשובה, כש4 פעמים זה שיבת העם, ו4 פעמים זה תשובתו של הקדוש ברוך הוא אל ישראל. כשקוראים את הפרשה כך, הרי שנראה שהדבר תלוי קודם כל בתשובתם של ישראל. תשובתם של ישראל תביא את שיבתו של השם עליהם, ואת השיבה אל הארץ. כך מתארת לנו התורה, והשבותה אל לבביך. בכל הגויים אשר דיחך אדוני אלוהיך שמה, ושבת עד אדוני אלוהיך, שמעת בקולו, ושב אדוני אלוהיך את שבותיך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה. נזכיר שוב שהפסוק הזה תואר כקללה, והנה עכשיו הוא מתואר כברכה, השם משיב את עם ישראל אליו. ובמובן הזה הגאולה תלויה בתשובה. התשובה היא מכוננת, היא משנה את סיפור החיים של עם ישראל, משנה אותו בכך שעכשיו אלוהים נענה, משנה אותו בכך שפסוקי הקללות הופכים להיות חיוביים, וכחלק, כפלטפורמה לתיאור של תיקון, לתיאור של חיבור מחודש, של התקרבות, של שיבה של השם אל עמו. התמונה הזו והעיסוק בשורש לשוב והחיפוש על ההיבטים השונים של התשובה בסיפור, מעלה תופעה בעיניי מעניינת, מרתקת, ביחס לתשובה. הרעיון שעם ישראל ישוב, מופיע 4 פעמים, מופיע ב3 היגדים. ההיגד הראשון הוא בפתיחה של הפרשה. והשבותה אל לבביך, זה ההיגד הראשון, ושבתה עד אדוני אלוהיך. ההיגד השני של השורש לשוב, נמצא במרכז הפרשה, בתיאור ואתה תשוב ושמעת בקול אדוני בפסוק ח. וההיגד השלישי מופיע בסוף הפרשה בחתימה, כי תשוב, כי תשמע בקול אדוני לך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל אדוני אלוהיך בכל לבביך. כלומר, אף שהשורש לשוב מופיע 4 פעמים, הוא מופיע בשלושה מקומות בפרשה. בפתיחה, במרכז הפרשה ובחתימת
הפרשה. והדבר הזה מוביל מחלוקת מרתקת בעיניי בין שלוש צורות קריאה של הרעיון הזה. צורת קריאה אחת היא לומר שיש בפרשה שלוש תשובות של עם ישראל. כך למשל הולך הרב סמט, כך למשל מסביר הרב יואל בינון את המהלך הגדול של רבי יהודה אלקלעי, שחידש פה חידוש גדול על תשובת העם לארצו. בעצם יש פה שלוש תשובות של עם ישראל, וממילא צריך לפרש מה כל תשובה בתוך שלושת השלבים האלה אומר. למשל רבי יהודה אלקלעי אומר שהתשובה הראשונה היא תשובה לארץ, תשובה לאומית, תשובה של עם ישראל אל לאומיותו. התשובה השנייה תהיה לאהבת השם, והתשובה השלישית תהיה אל קיום מצוותיו. הרב סמט למשל, כשמדבר על שלוש תשובות, יאמר שהתשובה הראשונה היא בעצם שיבה בעקבות הגלות, התשובה השנייה, פה הרב סמט חייב להניח שהייתה נסיגה בארץ, ואז חזרה אל הקדוש ברוך הוא, והתשובה השלישית היא בעצם שיבה אל המצב הראשון האידיאלי. הפרשנות הזו שהרב סמט מחייבת נסיגה, שאחרי יש תשובה, אני לא מוצא את זה בכתובים, ולכן דעתי רחוקה מדעתו. אבל יש פרשנים שהולכים על שלוש תשובות שנמצאות בפרשה. מן הקצה השני עומדים פרשנים ספרותיים שרואים מבנה חייסתי לפרשה, וממילא הם מנטרלים את המשולש הזה, טוענים שיש פה מבנה שהוא דמוי בצל, הצלע הראשונה מקבילה לאחרונה, ובעצם הפתיחה עוסקת בתשובה, הסיום עוסק בתשובה, משום שהתשובה הזו, התשובה היא העיקר של הפרשה, ובמרכז המבנה החייסתי, ובדרכים שונות הם מגיעים למבנה חייסתי. טיגאי סופר בוחן את המילים לשוב, יוני גרוסמן בוחן את ההיגדים שנמצאים בתוך הפרשה, וממילא יש פסוק אחד שעניינו תשובה, והוא נמצא במרכז הפרשה, וממילא אין עיסוק בתשובות שונות בתוך הפרשה. תשובה אחת מסופקת, מסופרת בפרשה שלנו. שימו לב לשני הקצוות, האם יש פה שלוש תשובות או תשובה אחת. דעתי נוטה אחרי פרשנים רבים, אולי אפילו הייתי אומר רוב הפרשנים, שמתארים מסלול של שתי תשובות. תשובה ראשונה ותשובה שנייה, אלא שהם נחלקו בפרשנויות של מה ההבדל בין הראשונה לשנייה. שימו לב שההיגד האחרון הוא לא היגד ישיר, הוא לא היגד עצמאי, הוא נימוק. החתימה של הפרשה היא כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמוע את אותה חוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל אדוני אלוהיך. אין פה משפט עצמאי, אין פה תיאור ממשי, אלא חזרה אל הראשונות, וממילא אפשר להציע שיש פה רק שני תיאורי תשובה, ועכשיו אפשר לבחון את ההבדלים. למשל, בעל העקדה טוען שהשמיעה, התשובה הראשונה היא תשובה של התקרבות, כן, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמרת בקולו, והתשובה השנייה שמקבלת את פרשנותה בצלע השלישית זה כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו. כלומר, התשובה הראשונה התקרבות אל הקדוש ברוך הוא, והתשובה השנייה היא בעצם התקרבות במובן הזה של קיום המצוות. יש פה איזה שני תהליכים שמוצרים פה בפרשה. אולי אפשר ללכת בדרכים שונות, למשל תשובה ראשונה עד השם אלוהיך ותשובה שנייה אל אדוני אלוהיך. אפשר להציע פה כמה הצעות, אבל נדמה לי שאם הולכים במסלול של שתי תשובות, הרי שנאמרת פה אמירה מאוד דרמטית, שתשובה היא אינה שחור לבן. תשובה היא לא 0 ו-100, תשובה היא תהליכית, והתורה מתארת לנו פה תהליך. יש גלות, יש משבר, יש חשבון נפש, ועם ישראל עושה מהלך תשובה ראשון. והשבותה אל לבביך בכל הגויים אשר ידיחך, אדוני אלוהיך שמה. התשובה הזו נובעת מסבל, ממצוקה, מהגלות עצמה. אולי היא עדיין לא מלאה, היא לא שלמה, היא לא עמוקה דיה. אבל הקדוש ברוך הוא מסתפק בה. ושבת אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ושב אדוני את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. אם יהיה לי דרכך בקצה השמיים, משם יקבצך, והביאך אדוניך אל הארץ וכו'. ומה על אדוני אלוהיך את לבבך? הביטוי הזה מעיד שהתשובה עדיין לא הייתה שלמה. שהקדוש ברוך הוא עכשיו בהתערות הדלאלה מסייע לרעיון התשובה, ומקדם אותו. הוא לא רק משיב אותם אל הארץ, אלא גם מלא את לבבם. בכל לבבך, בכל נפשך, שומעים פה היגדים גבוהים יותר מאשר היגדים הראשונים,
ונתן אדוני אלוהיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר רדפוך, ואתה, הנה השלב השני, תשוב ושמעת בקול אדוני ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. יש פה שלב חדש של תשובה, וממילא יש פה תהליך של גאולה תלויה בתשובה, ותשובה מביאה לגאולה, וגאולה נובעת מן התשובה. כלומר, התהליך הוא לא חד פעמי, הוא לא מסלול ליניארי של 0 ל-100, של שחור ולבן, שבתי או לא שבתי, ובעיניי יש פה אמירה עמוקה על רעיון התשובה. אדם מתקדם, אדם שב, אדם עושה צעד אחד, הוא כבר בתהליך של תשובה. אולי הוא עוד לא הגיע, אולי הוא לא הגיע למקום המיועד, אבל הוא כבר אפשר לומר עליו בעל תשובה בתוך התהליך הזה. נדמה לי שאולי כל הרעיון הזה של הבפנים ובחוץ מקבל עכשיו משמעות יותר רחבה. התשובה היא חלק מרעיון הברית, אבל היא לא יסוד הברית ממש. יסוד הברית ממש הוא שתי אופציות, ברכה וכללה. באה פרשת התשובה ודוחפת אל רעיון הזה של הברכה והכללה את הרעיון של התשובה. את הרעיון ששערי תשובה לא ננעלו, ששערי ברכה לא ננעלו. והיא אומרת, אפילו אם לא עמדת בהסכם ולא בחרת בברכה, אלא הלכת במסלול של הכללה, הרי שאפשר להפך את הקערה, אפשר לחזור אל מסלול התשובה, דרך התשובה אל מסלול הברכה. ואין צורך לייצר עולם מושלם כבר בתחילת הדרך. אין צורך לומר, אם התשובה היא לא מלאה, הרי שהיא לא שווה, אלא להפך. בואו, עשו צעד. אם דיברנו על שובו אליי ואשובה אליכם, הרי שבשלב הבא הקדוש ברוך הוא משיב, השיבנו אדוני אליך ונשובה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר את זה, שבתי אליכם, שובו אתם את השלב הבא של התשובה, שנזכה לתשובה וברכה.